טוב, שלום לכולם, צהריים טובים. אני שמח לארח אתכם כאן בפאנל הזה. חשבתי שאין ביקוש לראות מה שהיה בחוץ, אבל מסתבר שאתם ילדים טובים ובאתם בזמן. אז לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה להציג, הפאנל יתנהל בעברית, אני רוצה להציג את משתתפי הפאנל. קודם כל, מר מרטין וולף מבריטניה. מר מרטין וולף הוא פרשן כלכלי ראשי ב-Financial Times לונדון. הוא זכה בתואר מסדר האימפריה הבריטית CBE בשנת 2000 עבור שירותים לעיתונאות פיננסית. מר וולף הוא גם עמית כבוד בקולג' נפילד ובקולג' קורפוס קריסטי באוניברסיטת אוקספורד. עמית כבוד במכון אוקספורד למדיניות כלכלית, אוקסוניה, ופרופסור כבוד באוניברסיטת נוטינגהם. זה מרטין וולף. מר אינס סעיד הוא מנכ"ל אלפנאר, שהפירוש של המילה הזאת בערבית, הפירוש של המילה בערבית זה מגדלור. זהו ארגון בהנהגה ערבית שמתמחה בפיתוח משאבי אנוש. מר סעיד כיהן כמנכ"ל גליל תוכנות ובעבר החזיק במשרות ניהול בנוקיה ובסטרטוס טכנולוגיס בבוסטון וגם באגף לטלקומוניקציה של פס רחב ב-ECI ישראל. בשנת 2010 הוא נבחר על ידי הדמרקר כאחד מבין 100 האנשים 101, כתוב לי כאן, כנראה שזה או 100 או 101, האנשים המשפיעים ביותר בישראל, בזכות מהמצב לפיתוח הייטק בגליל ובמגזר הערבי. מר יאיר סרוסי, הוא מכהן כיושב ראש דירקטוריון בנק הפועלים. הוא משמש כיושב ראש פועלים שוקי ההון וכיושב ראש הוועדה הניהולית של קרן פועלים בקהילה. הוא הנשיא הקודם של איגוד הבנקים הישראלי וחבר בחבר הנאמנים של האוניברסיטה העברית בירושלים, יאיר סרוסי. בפינה הימנית, פרופסור יוג'ין קנדל, שהוא ראש המועצה הלאומית לכלכלה במשרד ראש הממשלה. סליחה? קנדל. קנדל? כן. זהו, סגור? אני סגור על זה 55 שנה, אני לא יודע מה איתך. אוקיי. אז טוב לדעת, אני אעביר, איפה יש לנו כאן כתבים, תדעו, זה קנדל, זה לא קנדל. אז הוא ראש המועצה הלאומית לכלכלה במשרד ראש הממשלה, הוא מכהן כפרופסור לכלכלה בקתדרה על שם אמיל שפייר. הוא מנהל מרכז לשווקים ומוסדות פיננסיים ויושב ראש לשעבר של החוג לכלכלה באוניברסיטה העברית בירושלים. קנדל הוא בין מייסדי המכון הישראלי ממשל תאגידי, עורך כתב העת שווקים פיננסיים ואחד האורחים בביתאון למחקר כלכלה יישומית. זה פרופסור יוג'ין קנדל. והייתי מאוד לא נימוסי, אבל הייתי צריך להציג אותה ראשונה, אבל אני מתנצל. אז אופרה שטראוס, יושבת ראש, יושבת ראש מועצת המנהלים של קבוצת שטראוס אליט, היא קודם לכן הייתה מנכ"ל שטראוס וסלטי שטראוס. אופרה שטראוס היא גם חברת חבר הנאמנים של הסוכנות היהודית החל משנת 2002, חברת הוועד הפועל של הסוכנות היהודית, והייתה יושבת ראש במשותף של ועדת המשנה לגיוס החברה הישראלית. בעבר היא כיהנה כיושבת ראש ארגון אמץ לוחם, והייתה יושבת ראש המגבית המקומית של ויצו. אופרה שטראוס. טוב, אז אחרי שהצגנו את האורחים המכובדים, אני רוצה לפתוח ברשותכם בשאלה כללית. הכותרת של הדיון כאן הצהריים הזה זה כלכלת ישראל האם היא נערכת למחר. ואני רוצה בתור שאלה, בשלב הראשון שאלה זהה לכולכם, לשאול אם הייתם צריכים לסמן מכל האתגרים העומדים בפני כלכלת ישראל בשנים הקרובות, אתגר אחד, אתגר מרכזי אחד, מהותי אחד, שהוא החשוב ביותר, מה הייתם מסמנים כאתגר החשוב ביותר? אופרה, אני עכשיו מתקן, אני עושה תיקון, עשה דברי ראשונה. טוב,
צד שמאל. צד שמאל או שמאל, זהו. אני חייבת להתחיל לשתף אתכם מה זה להיות בפאנל עם חגי. קודם כל, זה אמור להיות באנגלית, אבל עכשיו אומר, אמרתי לכם, זה לא, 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 זה עברית, לא ידעתם? אוקיי, ואז את תהיה אחרונה, לא, ladies first, אז תהיה ראשונה. וברור, את השאלה הראשונה תהיה על תעשייה, כי את מייצגת תעשייה, ואז זה על הכלכלה בכלל. אז welcome, חגי, אוקיי, גולן, אם לא זה, אוקיי, זה our panel, welcome. So, okay, so it's in Hebrew, as we say. האמת היא שבהכנה לשאלה הטריוויאלית הזאת, מה הדבר המרכזי שאנחנו צריכים לטפל בו, כדי שבאמת נרגיש שאנחנו יוצאים לדרך עם התקציב שרק הוכרז עליו, עם כל התיקונים, שנרגיש באמת שאנחנו מוכנים. אז רק כשהכנתי את עצמי, וחגי תמיד צוחק עליי שאני קוראת כל חומר אפשרי, אני רוצה להגיד שמזל שאני לא שר האוצר, ומזל גם שאני לא צריכה להיות חלק מהממשלה שמאשרת את זה, כי באמת לפחות לי, גם בהסתכלות, קשה באמת להצביע על דבר אחד, בעיקר על השנה הזאת, כי יש לנו איזו משימה כזאת שמצד אחד פיקס או לתקן הרבה מהדברים, שזה לא משנה קרים, נקרא לזה מחאה הציפה את זה, אבל השורה של באמת דברים שכשאנחנו מסתכלים אחורה על הכלכלה הישראלית ומה עשינו, אנחנו צריכים לתקן וכמה שיותר מהר, כי אף אחד לא מחכה לנו שם בחוץ, לא בכלכלה העולמית ובוודאי לא בסביבה שלנו. באמת כל הנושא הזה של איך אנחנו מצמצמים את האי שוויון במשק הישראלי, שזה מילה אחת להרבה דברים, ואנחנו בוודאי נדבר על זה כאן בפאנל. אם במדינת ישראל הדבר הכי משמעותי, עד שהתגלה הגז כמובן, זה היו אנשים, איך זה יכול להיות שאנחנו את כל ההישגים המדהימים שהגענו אליהם עשינו עם בערך חצי מהאוכלוסייה? ואם אנחנו באמת מדברים גם על החרדים וגם על הערבים וגם על נשים, זה שלוש אוכלוסיות שאם אתה מסתכל על ההשתתפות שלהם בכוח העבודה, לא משנה אם זה בכלל תרבות, אם זה בגלל שלא היו תשתיות, הם לא חלק, הם לא הצליחו לתרום לאן שהגענו אליו היום. אז בצד של מה הצ'אלנג', אז כמובן איך נשתף אותם, אבל כתעשיינית עכשיו, אז הצד האופטימי, תתארו לכם לאן נגיע אם כל האוכלוסייה הזאת תהיה באמת, אם כל מי שחי פה במדינת ישראל יהיה לו הזדמנות שווה גם לשאת בנטל וגם באמת ליהנות מהפירות של מה שזה אומר כלכלה ישראלית, שזה באמת מביא אותי לדבר האחד שבעיניי הוא הדבר שהכי משמעותי לכלכלה הישראלית, זה איך תגדל ההוגה. כי איך לחלק אותה זה באמת סיפור אחר. אני חושבת שחלק מאיתנו פה הם לפחות מרגישים שאחראים להוגה הזאת. יש כל כך הרבה דברים שאחר כך צריך לחלק אותם, אם זה באמת לעזרה או לתשתיות. אבל איך עושים באמת שהמשק עם ה3%, שיש משהו בתרבות שלנו ש3% צמיחה פשוט לא מתאים, אז איך נחזור לזה? אוקיי, אני מניח שגם חלק מהדברים שאופרה דיברה עליהם, אנחנו נחזור עליהם גם בהמשך. יאיר? בהמשך לדברים של אופרה בהתחלה, אז לי אמרו שצריך להכין משהו. אבל נאום. אבל עכשיו אני יותר רציניים, ואני אמשיך גם ממה שסיימת בו, בעצם זה כל הנושא של הצמיחה, והגדלת, הייתי אומר, המקורות שלנו, לפני שמחלקים, צריך גם להגדיל אותם. בעיניי, הנושא הבעייתי ביותר בשנתיים שלוש האחרונות במדינת ישראל, זה שלקחנו דבר שנקרא ניהול סיכונים, והתחלנו לדבר עליו כהן סיכון, להוריד סיכונים, או להפוך אותם לאפס סיכונים. ובאפס סיכונים לא מתקדמים לשום מקום, הולכים אחורה. ואני אומר את זה עוד פעם, ניהול סיכונים זה סיפור אחר לגמרי. הרגולציה הישראלית, בעיניי, בחלק מהדברים, הלכה יותר לצד של יצירת אווירה של אי-לקיחת סיכונים, חוסר עידוד של לקיחת סיכונים. אי אפשר לצמוח בלי לקחת סיכונים, צריך להבין את זה.
עכשיו אני רוצה להחזיר אותנו אחורה לאבות התעשייה הישראלית. חשבתי על הנושא הזה של לקיחת סיכונים, חשבתי דווקא על חברות כמו אל סינט, שבזמנו נבנתה. היו שם עוזיה גליל, היו שם חבורה שלמה, ודן טולקובסקי, ואפי ארזי בסייטקס, מי שזוכר את התקופה הזאת. והם לקחו סיכונים מאוד גדולים, אבל הם הצליחו בעצם להיות מוביל עולמי, ובמשך כמעט שני עשורים בנו כאן תעשייה שלמה, שזה נכון שבסוף היא לא יכלה להחזיק מעמד מול הענקים העולמיים בשוק התחרותי הבינלאומי, והם נבלעו. אבל נוצרה כאן תעשייה שלמה סביבם, נוצר יש מאין בגלל אומץ, לקחו שם סיכונים, היו חברות שלא התרוממו וחברות שבדרך, בסל הזה, אבל הם הלכו הכי רחוק בהיקפים גדולים, בהשקעות גדולות. מה זה אומר? היו שם מאחורה בעלים שהסכימו ללכת את הדרך הזאת, והיו שם בורדים, חברי דירקטוריון, שהבינו שהם רוצים ללכת עם הסיכון הזה קדימה. מה קורה לנו במדינת ישראל של אז? גם כן, הרבה מהפכות בתקופה ההיא, מעבר, מי שזוכר, שנות ה-80, כלכלה חדשה, תוכנית כלכלית, והרבה החלטות גדולות מאוד ששינו את פני הכלכלה הישראלית. והיו בהם אז הרבה סיכונים, הרבה יותר מה שאנחנו מדברים היום, בפרספקטיבה, מי שהיה אז יכול להגיד לכם בפרספקטיבה, בכלל לא דומה לסיכונים של היום. כל מה שנדרש בעיניי בשביל להחזיר את המשק הישראלי למסלול של צמיחה, הוא להרגיע, לתת לאנשים אפשרות גם להיכשל, לא רק בסטארט-אפים, אנחנו מאוד גאים בסטארט-אפים. זאת נישה שבאמת מצליחה בצורה בלתי רגילה וממשיכה לקחת סיכונים. אבל חוץ ממנה, שאני מדבר על התעשייה יותר מתקדמת, על החברות בבורסה, חברות הציבוריות שלנו, על החברות היותר גדולות, הנטייה הנוכחית היא לקחת פחות סיכונים. והדבר השני שקשור לזה הוא אי-ודאות. אנחנו חייבים לייצר חזרה ודאות. יש לנו מספיק אי-ודאות באזור שאנחנו חיים בו. התפקיד הכללי של כולנו זה לייצר ודאות יותר גדולה, כדי שאנשים יוכלו לקבל החלטות השקעה שהן לעשור קדימה, לשני עשורים קדימה. זה מה שיניע את הכלכלה. וברגע שהדברים האלו, לדעתי, עם המנועים הקיימים, בוודאי הגז החדש, ההייטק, מי שהיה פה, אני ממליץ לכולם ללכת לתערוכה שבפתיחה בכניסה, על המוח, רואים המון יצירתיות שיוצאת, אבל איך עכשיו לוקחים אותה ובונים איתה את מה שהיא הצמיחה העתידית שתהיה מבוססת על חינוך, זה אני חושב דורש את האומץ הזה, לא רק ברמת מדינה, ממשלה, אלא ברמת הסקטור הפרטי, והוא צריך לדעת שיש לו סביבה שתאפשר לו את זה. תודה. בהמשך למה שאופרה אמרה לגבי שיתופן של אוכלוסיות שכרגע הן לא שותפות מלאות בעשייה הכלכלית במדינה, אני רוצה להתמקד במיעוט הערבי, אני בא משם ואני רוצה להדגיש שלושה אתגרים עיקריים שאני רואה. אחד זה מערכת החינוך. אנחנו רואים היום בתוקף תפקידי בתחום התעסוקה במיעוט הערבי שאנשים פשוט יוצאים ממערכת חינוך כשהם לא מוכנים לעולם התעסוקה, אחוז זכאות לבגרות וכולי, כבר פורסמו כמה פעמים מאמרים על זה וכולי שמראה שבאמת מערכת החינוך במיעוט הערבי יש עוד הרבה מה לשפר שם. באותה מסגרת מערכת החינוך לא מכינה לטרנדים שקורים כרגע בתעשייה הישראלית, כשהתעשייה עוברת שינוי די משמעותי הן לתחום ההייטק אבל גם בתעשייה הקלאסית, יותר ויותר משרות מצריכות ידע בסיסי במחשוב וכולי, דבר שפשוט לא קיים במערכת החינוך אצלנו, או אם קיים אז הוא באמת מינימלי, כך שיש לנו יותר ויותר קבוצות או אנשים מסיימים כיתה י"ב, כשמדברים על אחוזים קרוב ל-70%, הם פשוט לא מוכנים לשוק העבודה, במיוחד שבמסגרת הקיימת אין מה שנקרא לא רק חינוך טכנולוגי, אלא פשוט חינוך מקצועי, אין מה שנקרא professional training. אז אם בוגרי
היי סקול לא הולכים לאוניברסיטה, אז אין שום מסגרת אחרת שקולטת אותם ומכינה אותם לשוק העבודה. דבר שני, זה בעצם קהילה עסקית במיעוט הערבי ויזמים. דובר לפני רגע על יזמות וכולי ולקחת סיכונים. העולם הזה הוא לא כל כך חביב אלינו. מנתניה צפונו, אפשר להגיד אפילו יותר קרוב לתל אביב, כמעט ולא קיימת קרן הון סיכון אחת שמסתכלת על הפריפריה, ובמיוחד על המיעוט הערבי. יש היום דור חדש, צעיר, רענן, רוצה להיות שותף, רוצה להיות יזם וכולי, אבל פשוט הפריימוורק הוא לא שם. וצריך לחשוב באופן רציני מה אפשר לעשות שם על מנת לעודד את האנשים האלה, בוגרי אוניברסיטאות, מלאי אנרגיה, חיים וכולי. אני מכיר אותם, באים להתייעץ וכולי, ואני אומר, אל תאבדו את התקווה, כי נעשה משהו ואנחנו מקווים שיעשו עוד יותר דברים בראייה אסטרטגית. קהילה העסקית הערבית לא מרגישה שהיא חלק אינטגרלי, או אפילו חלק, או אפשר להגיד חלק שווה. מתקשים, מדברים על מערכת בנקאית וקרדיט ליינס וכולי, הרבה דובר על הנושא הזה, איזה קשיים יש שם וכולי. מדובר על שוק, אנחנו לא מרגישים שיש לנו equal opportunity לעשות פנטרציה לשוק הישראלי כשוק צרכני. גם בעניין של אקספורט, אנחנו לא באמת המומחים לעניין הזה, והוא צריך לעשות הרבה בכיוון הזה על מנת לעזור לעסקים שהם כבר קיימים במיעוט הערבי ללכת ולהתפתח ולגדול, כי גם הם מייצרים מקומות עבודה. ודבר השלישי זה תעסוקה בפני עצמה, שהיא אתגר מאוד מאוד גבוה במיעוט הערבי. לשמחתי, הממשלה עם ארגונים כמו הג'וינט ויד הנדיב עכשיו הקימו מיזם חדש של פנר שאני עומד ברשותו, שאמור להקים מרכזי תעסוקה והכוון תעסוקתי במיעוט הערבי, 21 כאלה, על מנת לייצר 10,000 עד 15,000 משרות חדשות למיעוט, אבל אני חושב שזה עדיין לא מספיק. כבר בשישה חודשים שאני בתפקיד, אני רואה בעיות שאפשר להגדיר אותם אתגרים סטרוקטורליים או בתשתית, שפה עברית לא מספיקה, חינוך טכנולוגי או basic computer skills, מה שנקרא חינוך מקצועי או vocational training, מה שנקרא, אין פשוט את המסגרות האלה, ופה צריך מחשבה אסטרטגית איך אפשר לחבר את שלושת הדברים האלה, כך שחינוך ייצר אנשים שהם יכולים להשתלב יותר בקלות בשוק העבודה, יזמים ואנשי עסקים יכולים להרגיש יותר חופשי שהם on par or with equal opportunities, הם עמיתים שלהם היהודים, ולהשקיע המון המון בחינוך טכנולוגי וחינוך מקצועי לאנשים שלא עושים את זה all the way עד ל-higher education או לאוניברסיטה. Martin, you know the Israel economy. What is the, from your point of view, the biggest challenge of the biggest challenge of the Israel economy? Okay. You can speak in Hebrew if you like. Yeah, I can, but I won't. So I've already broken the rules. I thought I would be last. No, I have a thought on this. I was surprised by Ofra Strauss's complaints about what has happened, because after some, quite a number of visits here, I've concluded that chaos is a feature, not a bug. Think about it. I've also tried to work out why on earth I'm here, since my contributions on the Israeli economy are going to be pretty shallow compared with those on the panel. So I am going to insist, merely because that plays to my comparative advantage, that the most interesting challenges are in the global environment. And in any case, it's a different point of view. So I would like to stress three aspects of the challenges posed for Israel, all of which I think are potentially surmountable, but have to be understood in the global environment on which I specialize. The first is uncertainty. Now, I was very interested in the comments, I think, from
complaining about the uncertainty created by Israeli policy, and I hear a great deal of yammering in the West about policy-induced uncertainty. Policy-induced uncertainty, in my view, is a second-order problem compared to the fundamental endogenous uncertainty in the economy. And if anybody hasn't worked that out by now over the last 7 or 8 years, they have been sleeping somewhere. We used to believe, fools used to believe, in something called the Great Moderation, sometimes called the Great Stability. We surely understand now that these are delusions. And anybody who, we had a wonderful speech yesterday, which I largely agree with, by my friend Larry Summers on the future of the American economy, which is very encouraging. We had less good speeches by others, including myself, on other subjects. And I would like to be quite as confident as Larry is that all problems in the United States are now solved. What I would suggest to you is that you should assume that it is the nature of the current global economic system that it will be volatile and uncertain and unpredictable. And any other view is unsoundly based. The second point I would make, despite what I just said, is there are certain trends in the world economy which one ought to assume are likely to endure, in the sense that climate lasts even if the weather doesn't. Although we're not quite so sure about climate anymore either, are we? And the most important of these is a very simple proposition which Larry came quite close to trying to deny but didn't fully, which is that 12% of the world population will not continue to produce about 2/3 of the world's output very much longer, and the decline at the moment in the role of the West in the world economy is is historically unprecedented in speed and scale, and in my view, almost certainly irreversible. So I think you should assume that whatever you think the world markets look like today and the world competitors look like today, 10 years from now, 20 years from now, the West will be less important and the rest will be more important. And the difference, and as I suggest, historically unprecedented, the emerging countries are reversing the immense lead the West built up from 1800 to 1950 about 5 times as quickly as it was created. And the third point I would make is that the forces of technology and globalization together, now working in the world economy, are ineluctably creating enormous pressures for rising inequality in all relatively rich countries. It works through technology, through winner-takes-all markets, and through the so far enormous advantages given to highly skilled labor against other forms of labor. It works through globalization, through immense shifts in the ratio of returns on capital relative to labor. There's been an immense rise, secular rise, in the profit share in every Western economy. These forces, in my view, are almost impossible to resist, and as Larry pointed out very well, incredibly difficult for democratic societies like ours to manage. So those seem to me the three challenges under one challenge, the world environment that Israel has to confront, and I'm not, at this stage at least, going to dare to suggest how Israel should confront them. Okay. Thank you. Eugene, בכוונה השארתי אותך אחרון, כי אתה פה נציג הממשל בשולחן, ולכן אתה לא חייב לענות לכל מה שאמרו, אתה יודע מה, אתה תענה אחר כך, אז בוא קודם תסמן מה להערכתך באמת האתגר הגדול ביותר. תראה, אני חשבתי בהתחלה להתעלם מהשאלה שלך ולענות על מה שאני רוצה לדבר, אבל אחר כך לקחתי זה בסדר, זה כולם עושים. לקחתי את זה כ-challenge, ואני רוצה, ואני הולך להגיד משהו שאולי לא מצפים שאני אגיד, אבל תראו, אנחנו עכשיו נכנסנו לפה דרך תור ענק שהלך למושב הפסיכולוגי, שפחות או יותר אומר שאנחנו כולנו לא יודעים מה אנחנו עושים, ואנחנו די רציונליים,
ואני סיפרתי בדיוק, הייתי ישבתי עם דני קנמן שם וסיפרתי לו שהדיון על חלק מהדברים שעליהם הוא קיבל פרס נובל עכשיו נמצאים בדיון על גז, שזה כשמנסים למכור לך כוס כזאת, אתה מוכן לשלם עליה אולי 5 שקלים. כשנותנים לך את הכוס הזאת ואחר כך רוצים שאתה תמכור אותה, אתה רוצה למכור אותה ב-20 שקלים. זה ידוע, זה נקרא ownership effect. תחשבו מה הפרלל לזה לנושא גז למשל. דבר נוסף, שאני, ובגלל שכולם רציונליים, אחרי שבועיים האחרונים או 3 שבועות האחרונים בכנסת, אני מבין למה יש כזה תור למושב הזה. עכשיו, אתה אמרת, תראה, תאפיין איום אסטרטגי אחד. אני לפני 4 שבועות הייתי בממשלה, במשך 3 שעות אפיינתי כל האיומים והזדמנויות אסטרטגיים שעומדים בפני מדינת ישראל. זה היה פעם ראשונה שנעשה כזה דבר במדינת ישראל, ואנחנו מאוד גאים שעשינו עבודה מאוד משותפת עם הרבה מאוד גופים בממשלה. במדינה ועשינו את זה, אבל אותם אי אפשר, ודרך אגב כל 3 הדברים שמיסטר וולף דיבר עליהם היו בפרזנטציה, במיוחד כל הנושא של אי ודאות, אחרי משברים פיננסיים יש אי ודאות אדירה תמיד, כי אנשים מפסיקים להאמין בשיטה, זה עובר להם אחר כך, אבל כשהם מפסיקים להאמין בשיטה כל מיני דברים לא נחמדים קורים, כמו למשל היטלר עלה לשלטון אחרי שאנשים הפסיקו להאמין לשיטה, בולשיביזם ברוסיה עלה לשלטון שאנשים הפסיקו להאמין בשיטה וכן הלאה. תוסיפו לזה את הרמות חוב אדירות שלא ראינו אותה מאז מלחמת העולם השנייה, והמערכת היא מאוד מאוד וולטילית ומאוד לא בטוחה. אבל אני רוצה לדבר על משהו אחר לגמרי, וזה בעצם האיום הכי גדול שאני רואה לכלכלת ישראל ובכלל לדמוקרטיה הישראלית, וזה בעצם, אני מדבר על הרמה והדרך של הדיון הציבורי על נושאים כלכליים, ואני חושב שאנחנו ירדנו ממש לתחתית המדרגה בנושא הזה. אנחנו הפסקנו להאמין שצד שלא מסכים איתנו הוא בכלל מייצג עמדה לגיטימית, אנחנו לא מקשיבים, אנחנו תוקפים, אנחנו בכלל, מטרה מקדש את האמצעים, זה לא משנה מה אתה אומר, העיקר שיהיה איזשהו אפיון בעיתון או באתר, זה גם במדיה חברתית, גם במדיה רגילה, גם בכנסת, בכל מיני מקומות, הרמת הדיון ואישום, האשמה מתמדת של אנשים שעוסקים בדבר הזה, זאת אומרת, זה מאוד מעניין, ברגע שאתה נכנס לממשלה, אתה נאשם אוטומטית, ברגע שאתה עושה משהו אתה נאשם אוטומטית, והיעדר ראייה קדימה, אני פעם ראינו אותי ואני אמרתי, תראו איך אתם פותרים את הבעיה, אמרתי, טוב אנחנו עושים דברים האלה, לא? אבל אמרו לי, אבל המראיינת אמרה, אבל זה הכל בעתיד, מה אתה עושה היום? אמרתי, אבל תשמעי, מישהו שבדיוק היה מרואיין לפני 5 שנים והדרשת ממנו, הוא לא חשב 5 שנים קדימה, אז אנחנו מדברים היום, אבל גם בעתיד יבוא. זה לא מעניין אף אחד. אז לכן אני חושב שרמת הדיון הציבורי, שהוא לא מתמקד בהגדלת העוגה, הוא לא מתמקד לא מתמקד בהורדת האי-ודאויות, הוא לא מתמקד אפילו בחלוקת עוגה הגיונית, הוא מתמקד בהאשמה, ולזה יש השלכות, אני רואה את זה בפנים בתוך הממשלה, יש לזה השלכות הרסניות על פעילות הממשלה, כי ברגע שאתה נמצא כל הזמן תחת התקפה, זה אנושי לנסות להתגונן, אתה בדרך כלל מתגונן לא על ידי זה שאתה יוזם דברים, אז יש יוזמה הרבה פחותה ממה שיכולה להיות, למרות שעדיין יש הרבה מאוד יוזמות, אבל זה מאוד, זה משפיע על מצב רוח לאומי, זה משפיע על נכונות להשקעה, וזה משפיע על נכונות אנשים לחיות פה ולא לחפש מזלם במקום אחר. אז לכן אם אתה שואל מהו, ואני חושב שחלק מ... וזאת סוגיה של הממשלה, אין שום יכולת לטפל בה. לכן לי קל לדבר על זה, כי אין לי יכולת לפתור את הבעיה הזאת. אבל הבעיה הזאת, לפי דעתי, היא מספר אחד איום על המדינה הזאת. אוקיי, אז זה בדיוק בנקודה הזאת. תרשה לי, יוג'ין, לנסח את זה בצורה קצת יותר בוטה,
ואם אני מפרש נכון מה שאתה אומר, זה בעצם שהשיח שהשתלט על על ישראל בתחום הכלכלי חברתי הוא בעצם שיח פופוליסטי. ואני רוצה לשאול אותך אופרה באמת בתור... סליחה, אני לא מסכים עם זה. אני חושב שזה major understatement של הבעיה. כי ככה אנחנו בעצם מזיזים את הבעיה בסדר פופוליסטי. לא, זה הרבה יותר, זה אסטרטגית בעיה למדינה. זה לא פופוליסטי, הוא פשוט לא לכיוון לגמרי. אוקיי, אז אופרה, בתור אחת שאני מניח ש... בין הנפגעים, לא באופן אישי, אולי גם באופן אישי, אבל מבחינת הארגון שאת עומדת בראשו, את מרגישה באמת את הדברים שיוג'ין מדבר עליהם כמשהו שמאוד מקביל את הפעילות העסקית של הקבוצה שאת עומדת בראשה? השיח שהשתלט כאן בישראל, או יותר מזה אפילו? צד שמאל, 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 זהו. שלי יקרה שנמצא רק את הכפתור הימני, אני לא מאמינה, אבל אוקיי. אני חושבת ש, שוב, כמו שאמרתי, חלק ממה שאנחנו צריכים לעשות בשנתיים האחרונות, זה מצד אחד לתקן, וחייבים לתקן, ומצד שני לבנות. שזה באמת אחד מהאתגרים שכל חברה, אנחנו די מורגלים לזה, וכל פעם שעושים תקציב, מסתכלים אחורה, מנתחים את ההיסטוריה, ואז שוב מסתכלים קדימה. אז... ברור שכשיש חוסר אמון, קשה מאוד לנהל דיאלוג חוזה עתיד. זה כמעט בלתי אפשרי, ועל זה בדיוק אנחנו מדברים ש... חוסר אמון של מי? חוסר אמון בכלל. הרי זה בדיוק, זה לא משנה, זה אנחנו רואים את הציבור בחברות, בממשלה, וזה, מזה באמת נוצר הדבר הזה שמצד אחד יש באמת חוסר אמון אחד בשני, ואז קשה מאוד, לא משנה, רגולציה מנסה לפתור את זה, אבל ברור שזה לא הפתרון היחיד. ואיך יוצרים דיאלוג באמת, שיוצאים קדימה, והוא לא פופוליסטי, כמו שנקרא, אבל התייחסת רגע לצד הפסיכולוגי שנמצא בחדר ליד ושכולם רצו אליו, אז מי שחשב שכלכלה זה משהו רציונלי והוא לא, הוא לא בנוי גם על, על הצד הפסיכולוגי, אז מראש זה לא היה נכון, זה לא שהשתנה משהו, זה תמיד היה גם וגם. והדבר הזה שנקרא דיאלוג קל לעשות אותו באמת כשהכל בסדר, והרבה יותר קשה לעשות אותו כשהדברים פחות טובים, ולכן אנחנו בתהליך של תיקון. אז אם השאלה שלך, האם לנהל חברה בתנאים של אי ודאות שאין עליהם לחלוטין שליטה, וזה העולם, ודובר על זה, אין בכלל ספק, מה שאנחנו רואים בחוץ זה באמת דברים שמשתנים, כל הזמן משתנים ואנחנו מושפעים מהם, זה לא משנה אם זה השיחה. ואיך אנחנו פה במדינת ישראל יוצרים דיאלוג, אז אם לא נעשה את זה ביחד ונתכונן בצורה סיסטמטית קדימה, אז ברור, החברה שלי וחברות אחרות, זה לא משנה אם המוסדות הפיננסיים, אנחנו רואים את זה בבורסה ולא ישקיעו פה, התוצאות הן כבר שם, אז... אני סליחה שאני לוחץ אותך יותר, אבל מה תפרשי את המשפט שאומר יצירת דיאלוג, מה זה אומר? לא, הדיאלוג זה איזשהו, זה אומר אמון בשיטה, אמון בנו החברות, אמון בממשלה, וכנ"ל בממשלה בכל מה שקורה בשוק, אז כשיש אמון אפשר באמת לעשות הרבה דברים ביחד. אז אני רוצה להגיד לך משהו מהניסיון שלי. בזמנו בעיתונות הכלכלית שסיקרו חברות בבורסה או בכלל, או סיקרו פעילות עסקית של חברה מדי רבעון, מדי שנה, אז איך מדדו חברה? אם הרווח שלה זינק פי 4 או פי 5, היא חברה נהדרת, ואם הרווח שלה עלה רק ב10% או 20%, אז המאזן היה לא טוב. ומה שאני רואה, לפחות בתקופה האחרונה, זה שחברות היום בשיח שנוצר, אסור להם להרוויח יותר מדי, הן צריכות להרוויח משהו סמלי לפי איזשהו בנצ'מרק שאני לא בדיוק יודע מהו, ואם הם הרוויחו ואם הרווח שלהם זינק ביותר מאשר איזשהו שיעור סמלי, אז כנראה שמשהו לא בסדר ודפקו את הצרכנים. זה השיח שנהיה בחברה הישראלית, אלא אם כן מדובר בחברה שהיא עושה את כל התוצרת שלה לייצור, ואז זה בסדר שהיא תגדל בכמה שצריך וכמה שהיא רוצה, מכיוון שאז דופקים את הגויים ולא את היהודים. את מקבלת את הניתוח שלי? אני לרגע לא נתח איך העיתונות פיננסית... לא, אני לא מדבר, את יודעת מה, העיתונות כמייצגת את הציבור, כן. לא,
אני לא חושבת. אני חושבת שאני יכולה להגיד שכדי לבנות חברה שהיא נשארת כאן במדינה או כאן במקום אחר להרבה מאוד שנים, אי אפשר לראות רק ראייה קצבת טווח על פי מדד אחד, בדיוק כמו ששאלת אותנו על המדינה. אז אני לא חשבתי ככה בעשר שנים האחרונות, ואין לי ספק שזה לא אלה גם בעשר שנים הבאות. ברור שרווח והחזרים וראייה קדימה של צמיחה לטווח קצר ולטווח ארוך הם חלק מהשיקולים, ואני חושבת שלשפוט חברות על כל מכלול ההתייחסות שלהם לסטייק הולדרס, שזה צרכנים, הסביבה הארגונית שבהם אנחנו עובדים, המפעלים שלנו, את מי מעסיקים, אבל בסוף הנושא הזה של רווחיות וכמה ממנה אתה משקיע בחזרה כדי ליצור עתיד, העובדה היא שאם אנחנו מסתכלים כמה חברות בתל אביב 50 הם כאלה שהיו כאן לפני 70 שנה וכמה מהם הם כאלה שנשארו היום, אתה רואה שלהקים חברה שנשארת הרבה מאוד שנים והיא ממשיכה וצומחת עם המדינה, זה בהחלט אתגר שהוא לא בנוי רק על רווח לשנה. אוקיי, אז יאיר, אתה מוכן יותר להתבטא בכיוון שאני התכוונתי אליו? אני התכוונתי בעיקר על התחושה שבעצם הציבור לא רוצה שעסקים היום ירוויחו במדינת ישראל בצורה מעבר למינימום. תראי, קודם כל, אחרי יוג'ין, אני לא רוצה לקלקל ולהוסיף עוד, כי הוא בעצם אמר, המשיך את הטענה שלי, שיש פה בעיה ביכולת הניהולית בימים אלו, גם ברמה הממשלתית, גם ברמה הפרטית, שזה דבר די קריטי. יש לזה הרבה סיבות, אבל לשם נקלענו. אני רוצה אבל להתחיל מהערה על מה שמרטין אמר קודם. אנחנו ערים לכל השינויים העולמיים. במדינת ישראל, שאני פשוט דילגתי על כל הפרק הזה, אבל אנחנו תמיד חשבנו שהדרך של ישראל, ואני לא חושב שיש שינוי בזה, היא לייצר חברות שמתאימות את עצמם לכלכלה העולמית. והאמנו שאנחנו קטנים מספיק, כדי שעם כל השערות וכל הבעיות של העולם, נמצא את הנישות שלנו ונדע לצמוח יותר מהעולם. זו הייתה נקודת האסטרטגיה הישראלית. ואנחנו היום נמצאים, כן, בסחרחורת בינלאומית, אבל היא כבר עברה את מרכז הכובד שלה, ואנחנו עכשיו נמצאים במקום יותר חלש. זה מה שניסיתי להגיד. כשאמריקה כבר ב3%, יש שאלה אם אנחנו ב2.5% צמיחה. ישראל צריכה להיות ב4-5%. והיא גם לא עברה שום משבר פיננסי. גם אם אומרים לנו את זה 10 פעמים, לא עברנו. ממשלת ישראל לא הייתה צריכה להתערב, לא בבנקאות ולא בפיננסים. אז היא עברה את כל הקטע הזה בלי שום משבר. מדינת ישראל לא היה במשבר פיננסי. לכן היא הייתה צריכה בעצם משבר להמשיך... התספורות, אתה לא מגדיר אותו משבר אני פיננסי? אני מיד אדבר על התספורות, אבל כל הדבר הזה עבר אותנו. עכשיו אנחנו נכנסנו בדיוק לכל הסוג הזה של התספורות וכולי, כל הדיאלוג הזה. תראו, קודם כל ההחלטות שדנים בהם היום, ובהסדרי החוב הן החלטות של לפני עשור, הן לא החלטות של אתמול. המערכת הבנקאית לפחות, שאני יכול לדבר עליה, כבר 3 שנים מתחרה בכלל במגרש אחר. היא כבר מזמן בתהליך הדי-לבראג'ינג, בהורדת המינוף של החברות ההחזקה במשק. היא מתעסקת היום בעסקים בינוניים וקטנים. התחרות היא עצומה על המגרש הזה. זאת אומרת, כל פעם אנחנו מתעסקים במה שהיה בפאזה הקודמת, שזה לא חשוב בכלל. השאלה היא מה הנושא הבא שלנו, בטח מה הנושא 5-10 שנים קדימה, ועל זה אני באמת חושב שאנחנו כרגע בבעיה ביכולת של יצירה מחדש של המומנטום הזה, איך להניע. כל חברה מתנהלת בדרך שלה, אופרה עושה צעדים בסין וכל מיני מקומות בעולם, אנחנו עושים כל מיני דברים, כל אחד מסתכל על זה בדרך הפיתוח שלו. אנחנו למשל מתעסקים הרבה בהתרחבות איפה שאנחנו חושבים שיש היום צמיחה במשק הישראלי בכל מקרה, למשל בסקטור הערבי, אנחנו היום מעל פי 2 או 2.5 סניפים מה שהיינו לפני 3 שנים בסקטור הערבי, ואנחנו נמשיך בזה, כי אנחנו מחפשים איפה מקורות הצמיחה הברורים שלנו, כל אחד בנישה שלו. אבל אני אומר שאני מסתכל על זה ברמה מקרואיסטית, ובלי קשר עוד לכל הסחרחורת הבינלאומית, אז אחד אני רוצה להגיד, חבר'ה, העולם נמצא במקום הרבה יותר טוב מה שהיה לפני 1 או 2 שנים. אין לי ספק בזה. רמת הסיכון ירדה, אפשר להמשיך לספר לנו על הסיכון, הוא ירד.
מי שביקר לאחרונה בארצות הברית מרגיש את הצמיחה שם. מי שנמצא באירופה רואה אזורים כאלה ואזורים כאלה, אבל בטח פחות סיכון מה שהיה לפני 12 חודשים. ואם זה המצב, זאת ההזדמנות עכשיו להמריא. והשאלה אם אנחנו מוכנים עם הכלים. אני חושב שמה שיוג'ין אמר, מה שאני מנסה לומר, היא הוודאות עוצרת יכולת, יכולת החלטה על השקעות לטווחים ארוכים. את זה צריך לשנות, כי אלה דברים שהיינו עכשיו צריכים להיות ארוכים, ובדיוק זה הזמן שהשווקים העולמיים נפתחים ואנחנו צריכים להיות שם. ואני מקווה שהמשק הישראלי שיודע לעשות סיבובים מהר, באמת, אני חושב שיש פה יכולת ניהולית מהירה מאוד לשינוי, אם יאפשרו לה את זה מבחינה ציבורית, היא תעשה את הסיבוב הזה מהר מאוד, אבל היא צריכה להרגיש שהדברים נרגעים, שישנה ודאות בחקיקה, שיודעים את השיעורים השונים, שגמרנו נושא וזהו, זהו לא חודש אחרי זה חוזר שוב פעם לדיון, אלא הוא ידוע, יש כללי משחק, הולכים מעלה לעשור הקרוב. ברגע שזה יקרה, אני חושב שנראה תהליך צמיחה הרבה יותר גבוה. תודה. מרטין? I just want to make two comments. Three. First, it's obviously true that, and that's not a question we should, I was trying to throw it forward, that historically Israel has managed this turbulent world exceptionally well. That's obvious. And if we leave it at that, then this is a very boring discussion. Because one of the things I have learned in 40 years of following economies is that the past is not necessarily a perfect indicator of performance in the future, and we are concerned about performance in the future. The second point, it's not a profound disagreement, but it's an important one, the comment that Yair just made on risk. I think it is absolutely correct that perceived risk is now lower than it was a year and a half ago. That doesn't mean that risk really is lower. What I think, in fact, is that the variance of possible outcomes globally has increased. Some of this is on the nice side of the outcomes. But it's not completely obvious to me that some very important bad side of the outcomes don't still remain, tail risks on the bad side, don't remain very, very large indeed. I can easily start telling you a scenario in which the euro and the eurozone disappears in the next year or two. And that's just there. And that will be a big mess. I would like to remind you the Eurozone banking system is incomparably the biggest banking system in the world, and this scenario I've just told you would demolish it. So do not assume that risks have really disappeared. The third point I wanted to make, just again to put in the context, I was fascinated by the discussion that Professor Kendall put forward, on Eugene put forward on the populist, strident, aggressive politics, and that then went on to an interesting discussion about the legitimacy of profits. You are not on your own in this discussion. In case you haven't been paying attention, and this is really why I stressed this point in my opening remarks, the rise of populist politics is almost universal, not completely universal in developed countries. It is even, and this is quite extraordinary, I have to say historically, remarkable in my own country, to the point that it might demolish the conservatives, historically probably the most successful governing party in the world, because of an anti-immigrant, anti-European populist party of the right. You all must have followed what happened in the Italian elections. I presume you all follow what is going on in US politics. Populism is here, and it's not going to go away. Now, the question, of course, is why? And I think there are two linked answers to that from an economist's point of view. The first is, however well economies are doing, and a lot of ours have been doing very badly, we have an extraordinarily large number of disappointed people. And that seems to me, as an outsider, true here too. Pretty obviously true. And disappointed people don't like politics as usual. And they vote for people whom they think of as white knights and turn out not to be so white very, very quickly. And this creates a cycle of hope and optimism, which is utterly destructive. And the second thing that happens is that people think there are a certain number of people who are achieving extraordinary wealth in ways they don't understand, but expect, but believe are somehow and in some way illegitimate. And by the way, they're right. And this combination
This is not true of everybody who's made extraordinary wealth. I can give a long list of people who have achieved extraordinary wealth in the most admirable ways, but it is certainly true of some of them. I've just written a column for tomorrow on banking. This combination is toxic, and it is not going to go away. I would expect not here or anywhere else. Now, this creates an extraordinary challenge, which is what I try to stress in my opening remarks, for maintaining democracies in a stable enough manner to allow economies to flourish. And the reason I stress this here is that it seems to me your challenges here are not fundamentally different, though the economy is actually better, from those of many, many other advanced countries.